איפה אלי נבא? הנה. אחרון? לא. אחרון זה... זה ירון. אלופה, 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 אלופה! אלופה! היידה בוז! בוז! תותחת! עכשיו ללו, ללו! עכשיו בלי הרבה גז. ללו! וואו! אלוף! אלוף! לא, אבל צריך להתקדם! יו, יו, אמא, אמא. מה זה צפופים בזמנים? אתם לא יודעים? אז למכוניות. רגע, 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 חכה. אני בלחץ. אבל תשאו, זאת תנו לו לעלות.